משפחה ובית הם הדברים החשובים ביותר בחיינו. שם אנחנו מרגישים בטוחים, אהובים ומוגנים. אבל מה אם הבית הופך למקום שבו אנחנו חשים חרדה, איום ופחד? עבור עשרות אלפי נשים וילדים בישראל, בית הוא לא מקום בטוח, אלא מסוכן ואלים. חלק מהנשים עוזרות אומץ להגיד די לאלימות, לעזוב את כל המוכר והידוע, ולעשות צעד גדול לקראת חיים חדשים. מזה 20 שנים פועל מקלט ויצו בירושלים למען נשים נפגעות אלימות וילדיהן. הוא מעניק להם הגנה, טיפול וליווי לקראת חייהם החדשים. אך לפני הכל, המקלט הוא בית. בית אוהב ותומך עבור הנשים. בית מחבק ועוזר עבור ילדיהן. המקלט נותן הגנה ומחסה לנשים. כל משפחה מקבלת טיפול אישי, הכולל ייעוץ משפטי, הכשרה מקצועית, ליווי תעסוקתי, ייעוץ כלכלי, טיפול והעשרה לילדים. מעבר לכך, הנשים מוצאות במקלט חברות לחיים, צוות רגיש ותומך, והרבה חום ואהבה. כל אלה עוברים להן לעבור את המשבר ולצאת לחיים חדשים, מחוזקות ובטוחות בעצמן.